ויהיה דף י"ט. אנחנו למדנו במשנה בתחילת הפרק, אחרי שהבאנו את כל הרשימה של ואלו מפסיקין לפאה, אז בסוף המשנה אומרת הקוצר לשחת. רב מאיר אומר מפסיק, החכמים אומרים אינו לא מפסיק אלא אם כן חרש. זאת אומרת שרב מאיר סובר שחשחת וקמא זה שני מינים שונים, ולכן השחת מפסיקה את השדה. ומבואר לכמה שכל מה שרב מאיר אומר את זה, זה רק בגלל ששחד זמין בפני עצמו שחייבים עליו פאה. ככה זה יהיה מוכרח בהמשך הגמרא. ולכן זה גם מפסיק. או, oh. זה רב מאיר אצלנו. במסכת מנחות, לגבי ההלכה שאסור לקצור לפני שקצרו את העומר, כדי שאנשים לא יבואו לאכול את זה. אז כתוב שם שמי שקוצר שחת לבהמה מותר לו לא לקצור לפני העומר. אז אמר הזה רב יהודה, רגע, והבריתא מוסיפה ואומרת שהוא גם פטור מלקט שכחה ופאה. אמר רב יהודה מתי בזמן שמתחיל עד שלא הביא שליש. אבל אם הוא מתחיל לקצור אחרי שהביא שליש כבר חייב בלקט שכחה ופאה. ובעצם גם אסור, אסור להתחיל לקצור לבהמה. כמה שזה כבר חייב בלקט שכחה ופה. רב שמעון שם אומר שאפילו אחרי שבישביש הוא יכול לקצור ולהכיל לבהמה וכל קצירה לשחת זה לא קצירה והוא פטור מלקט שכחה ופה. אז אומר רבי זעירה בשם רבי אלעזר רב מאיר אצלנו ורב יהודה שמה שניהם אמרו דבר אחד כמוהו לרב מאיר אמר הקוצר לשחת מפסיק כך גם רבי יהודה יסבור כמוהו, כן? רבי יהודה אומר הקוצר לשחת מפסיק. אם רבי יהודה יסכים ששחת וקמה זה שני מינים שונים כמו רב מאיר, אז הוא גם יסכים איתו שזה יפסיק. כי הרי ראינו שרב יהודה אומר שם שהקוצר לשחת אחרי שהביא שליש הוא כבר מחויב בפאה, זאת אומרת, זאת אומרת, כמו רב מאיר, וכמו לרבי יהודה מה חייב בפאה אחרי שהביא שליש, ולכן מפסיק. כן רב מאיר אומר חיוב בפאה זאת אומרת שרב מאיר כאן מדבר בקוצר לשחת אחרי שזה הביא שליש ולכן מפסיק ומאיפה אתה יודע את זה? מאיפה אתה יודע שמה שרב מאיר אמר קוצר לשחת מפסיק כי שחת חייבת בפאה ואו אשכחנן דרב מאיר אומר חיוב בפאה הוא גורם את ההפסקה הוא מפסיק איפה מצינו? כעדה לתני במשנה הבאה אכלה גובי איזה, זה לא במשנה, זה ברייתא. הברייתא אומרת, אכלה גובי, באמצע שדה אכל אותה שמה הרבה. כרסמו הנמלים, שברתה, הרוח או בהמה, אז היא פטורה. החלק הזה שנקצר על ידיהם, פטור מפאה. אומרת אז זה הברייתא, הכל מודים עם חרש, במקום שכרסמו הנמלים, או הרוח, או הבהמה, או הגובי, מפסיק. ואם לא חרש, זה לא מפסיק. מי זה הכל מודים? לכאורה. מה נהיה הכל מודים? לאו רב מאיר? לכאורה רב מאיר שאמר במשנה שלנו, שהקוצר לשחת מפסיק גם בלי חרישה, וחכמים חלקו עליו ואמרו שרק אם הוא חרש. רב מאיר מודה בקצירה של גובי, נמלים, ששם זה לא מפסיק רק אם הייתה חרישה. מה ההבדל? למה שמה הוא מודה שצריך הרישה, ופה אצלנו הוא לא מצריך הרישה, אז לכאורה לא נוכיח מכאן שרב מאיר אמר מפני שהוא פטור פאה לכן צריך הרישה, אבל אם היה בקצירה הזאת חייב בפאה אפילו לא חרש מפסיק אז רואים ששיטתו של רב מאיר מבוססת על זה שהשחת מחויבת בפאה כמו רב יהודה זאת אומרת שמדובר בשחת מעל שליש. כי דתנינן תמן, כמו שלמדנו במשנה במסכת מנחות, אמר רב יהודה, אי מתי אסור לקצור לפני העומר? ואם הוא קוצר, הוא פטור מן הפאה, סליחה, אי מתי מותר לקצור לפני העומר לצורך שחת, לצורך בהמה? והוא פטור מן הפאה בזמן שהתחיל עד שלא הביא שליש. אבל אם הביא שליש אסור לקצור ואם הוא יקצור חייב בפאה אז אם כן הדבר שהוא חייב פאה מפסיק. <coughs> טוב אז בזה זה מה שרבי זעירא אומר בשם רב לא זו, לקבל, לחבר בין רב מאיר אצלנו לרב יהודשא. מה כן מסתפק רבי זעירא? רבי זעירא בית. כמו לרבי יהודה אמר שמה, שאם הוא התחיל לקצור עד שלא הביא השליש, ותוך כדי שהוא קוצר, לוקח זמן לקצור את השדה. ותוך כדי הביא השליש, ואפילו הביא השליש, פטור מן הלקט ומן השכרה ומן הפאה. אז האם נגיד, כן, רב מאיר אמר, התחיל עד שלא הביא השליש, ואפילו הביא השליש, פטור מן הלקט ומן השכרה ומן הפאה, רב מאיר יסכים איתו? וגם לעינננו. הקצירה הזאת לא, לא, לא תפסיק לגבי פאה את שאר השדה. זה רבי זעיר הבהי ונשאר בספק. עד כאן דף י"ט.